מזמור קכ"א שיר למעלות. אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמים וארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם.